אני באמצע להקריא מכתבים. עכשיו תסתכלו, רגע, תסתכל גם אתה. אבל שנייה. ציור יפה מאוד של ברוך החמוד עם רוני, המפעילה הקטנה שלו. זה ציור של ערב רווח. ציור יפה מאוד, מאוד יפה. מה יש? אתה מפריע לי. טוב, בואו רגע. אתה ראית את ענת? רק רגע, אתה מפריע לי, כן? אתה ראית את ענת? שנייה, מה? אתה ראית את ענת? לא! לא הייתה כאן? לא, מה פשוט, אני לא הייתה כאן. טוב, אתה בטוח שלא ראית אותה? לא, אמרת לי שתפריע לי רק שנייה, ועכשיו זה כבר 10 שניות. תודה, ברצינות, ברוך השם. תראה, תראה, תראה. יש לי כאן מכתב לתת לענת. עכשיו תראה, אני קצת מתבייש לתת לה אותו. אז אני אתן לך את המכתב הזה, וכשהיא תגיע אתה תיתן אותו לה. בסדר? לא. למה לא? סתם, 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 אני אתן לה, אני אתן לה, בסדר. אז תזכור לתת לה? טוב, זה מכתב בשבילי, אני יכול לקרוא אותו? לא, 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 מה פתאום? מה, לא הבאת לי שום דבר? לא, אני מצטער, אבל אני אביא לך משהו פעם אחרת, בסדר? בסדר. אבל תזכור, זה מכתב לענת, לא לך. בסדר, אני לא אקרא אותו? לא, אתה לא תקרא אותו. וזה אומר שאסור לך לקרוא אותו. בסדר, אוף! אתה תזכור. אוף, כן, בכלל לא מעניין אותי מה שאתה כותב לענת. בכלל לא מעניין אותי. אני סומך עליך. טוב, להתראות. להתראות, לא. בכלל לא מעניין אותי מה שכתוב במכתב שאתה תשלח לענת. מעניין מה כתוב במכתב שמיכל תשלח לענת. מעניין מה כתוב פה. מעניין מה כתוב במכתב שמיכל כתב לענת. נכון, רוני? כן, די מעניין. זהו, מעניין. את רוצה שאני אגיד לך? אבל זה לא מכתב שלך. לא, אני לא אסתכל בו, אני לא אקרא אותו, אני רק אציץ בו. אבל מיכאל ביקש ממך לא להציץ, וזה לא יפה להסתכל במכתבים של אחרים. לא, רוני, את לא מבינה. אני אפילו לא תרגיש. לא עושים דברים כאלה. לא עושים? לא. אף אחד לא עושה? אף אחד לא עושה דברים כאלה, זה לא יפה. רוני. מה? אולי... מה? תמשיך לקרוא את המכתבים שכאן. יש כאן, הנה, תקריא את המכתב הזה. תראי אם הוא מעניין שנקריא אותו לילדים, טוב? בסדר. ומה אתה תעשה בינתיים? אני בינתיים ממיין את המכתבים שכאן, טוב? בסדר. אז את קוראת, כן? כן. באמת? כן, כן. ענת, את יכולה לבוא אליי ולראות את הקסטות של ברוך, מיכאל. מה אתה צוחק? לא, לא צחקתי, לא צחקתי. תראה לי את המכתב. לא, אל תקריא. אני גם רוצה לראות את המכתב המצחיק. לא! ברוך. לא, אני לא מסכים. תתן לי. ברוך, זה המכתב של ענת. אתה קראתי את המכתב שמיכאל נתן לענת. תתבייש. תתבייש לך. אני מתביישת, לא רואה, אני מתביישת. מיכאל ביקש שלא תקרא אותו. אני לא קראתי, אני לא הספקתי לקרוא עד שחטפתי אותו. אני הצצתי ואני לא קראתי, אני לא הספקתי לקרוא. באמת? לא קראתי, לא קראתי, לא קראתי, לא קראתי, לא קראתי, לא קראתי, לא קראתי. אני שם אותו כאן, שלא תצליח לגעת בו בכלל. ועכשיו אני לא אתן לך יותר להמשיך לקרוא מכתבים היום בגלל מה שעשית. אם בכלל לא מתחזק לי יותר להקריא מכתבים. כי אני לא אמשת מדברת אליי ככה. זה בגלל איך שאתה התנהגת. ברוך, אתה ראית את ענת? מה? היא עוד לא הגיעה ענת? לא. טוב, אז אני רק באתי... אני גם שמתי את המכתב רחוק שאני בכלל לא אגיע אליו. נכון, אני רק באתי להזכיר לך שתצטרך לתת לה את המכתב שהיא תגיע. טוב, בסדר, בסדר. אני אתן לה אותו, אני מבטיח לך. בעצם יש לי גם סרט של ויג, שגם יכולים לראות אותו. יכול לראות אותו, אפשר להוסיף. מה יש לך? סרט של ויג. מה, אתם לא תראו את הקסטה של ברוך כשענת תבוא אליך? לא, אנחנו נראה גם את התוכניות שלך וגם... ברוך? לא. קראת את המכתב? לא. אני לא. אז איך אתה יודע מה שכתוב בו? אני, רוני אמרה לי. ברוך. רוני, הוא קרא את המכתב? כן. לא, אל תגידי לו. אוי, ברוך. שאני אמרתי לך לא לקרוא את המכתב. אז מה, אני לא... עכשיו באמת, ברוך, אתה קראת את המכתב שהשארתי לענות. ברוך, תגיד. אתה שקרן. תגיד.
תגיד את האמת. אתה משקר. שקרן. זה לא יפה איך שמיכל דיבר אליי. אתה בעצמך התנהגת לא יפה. אני? כן, אתה. מה אני עשיתי? אני לא עשיתי שום דבר. לא, תנסה להיזכר. אני לא זוכר בכלל. אתה לא קראת במכתב שמיכל נתן לך בשביל ענה? לא קראתי, רק הצצתי. ואחר כך אמרת לו שלא קראת? בטח מה, אם הייתי אומר לו שקראתי, את יודעת איך הוא היה מתרגז עליי? גם ככה הוא התרגז עליך בגלל שלא אמרת לו את האמת. את מה? את האמת. מה זה האמת? האמת זה מה שקרה. לא מה שאתה ממציא, לא מה שאתה מדמיין. מה שקרה בדיוק. זה לא בדיוק שלא קראתי את המכתב. זה לא בדיוק. אז זה לא אמת שלא קראתי את המכתב. נכון, זה לא אמת. חבל. חבל. אם זה היה אמת, הכל היה בסדר? כן, אם לא היית קורא את המכתב והיית אומר שלא קראת אותו, זה היה בסדר גמור. אבל אני קראתי אותו. נכון. ואם היית, אם קראת אותו והיית אומר שקראת אותו, זה גם היה פחות או יותר בסדר. זה היה קצת יותר בסדר. קצת יותר בסדר. אבל זה לא אותו הדבר. כן, אבל זה היה אמת. אני מבין. אם לא הייתי קורא את המכתב והייתי אומר שלא קראתי את המכתב, זאת הייתה אמת. אם הייתי קורא את המכתב והייתי אומר שקראתי את המכתב, זאת הייתה אמת. אם הייתי קורא את המכתב והייתי אומר שלא קראתי את המכתב, מה? ענת בדרך לכאן. ענת? כן. יופי, יופי. אז שהיא תגיע תיתן את המכתב. הנה היא באה. אני אצלה... מה יש? יבוא... לא! מה? רגע! מה אתה עושה? יבוא, כן! שלום, ענת! שלום, מיכאל כאן? מי? מה? לא! מי? מה? אמא שלו אמרה לי שהוא כאן. מיכאל? הוא... מה? לא! כן, הוא היה קודם, לא היה עכשיו! מה? הוא היה כאן קודם! עכשיו! ברוך! מה? אני לא מבינה. אם אתה מדבר איתי, אז למה אתה מסתכל לשם? מה יש? רגע, ענה. אני רוצה לדעת. את רוצה שאני אגיד לך את האמת? בטח. רוני, נכון, האמת זה מה ש... באמת? כן. כן. האמת היא שמיכאל... שם, מתחת לשולחן. מיכאל, למה אתה מתחבא לי? אתה ברוגז איתי? לא, בדיוק ההפך, אני רוצה... ברוך, אני מתחנן! אני אגיד שמיכאל לא כאן, מיכאל כן כאן? בדיוק! אוף, אתם לא מבינים משהו! האמת זה מה שבאמת! אוי, ברוך! את רואה? איזה מין יצא לא טובה נתת לי. בשביל מה צריך להגיד את האמת? ראית מה קרה מזה, נכון? כן, ראיתי, אבל... עכשיו אני ממש מבולבל! אם לא הייתי אומר שמיכאל שם, ענת הייתה הולכת. מיכאל היה יוצא, היה אומר לי תודה שאני שמרתי עליו, והוא היה אפילו סולח לי שנקראתי קודם את המכתב שלו. וזהו, והוא לא היה כועס עליי, ועכשיו הוא כועס עליי אפילו עוד יותר. כן, ברוך, אבל את לא מבינה, צריך להגיד את האמת, כשנוח, כשזה לא מסובך מדי, כשזה לא יותר מדי, לא, קשה, ברוך, אתה צריך לחשוב גם על מה שאתה מרגיש. הרבה יותר נעים להרגיש, להגיד את האמת. איך הרגשת קודם? אוי, מיכאל! אני לא ראיתי שאתה פה. אני לא ידעתי שאתה... אני נכנסתי לכאן. בשבילך, ברוך. מה? בגלה. בגלה זה? כן. כל זה בשבילי? כן. וואו! תודה! זה דבר. אני צריך ללכת. שאני אוכל את כל זה? כן, בתיאבון. תודה! אני רואה נתראה, אני קיבלתי מלא בייגלה. להתראות. להתראות, מיכאל. להתראות! תודה. תראי, אוי, יש פה גם מכתב. למי המכתב הזה? לברוך.
אז אתה יכול לקרוא אותו. כתוב פה, ברוך, רציתי להגיד לך שאני מצטער שכעסתי אליך. אני חושב שזה בסדר גמור שאמרת את האמת. זה באמת לא יפה לשקר, אבל התביישתי להיות שם כשענת קוראת את המכתב. אז אני שולח לך שקית בגלה, כי אתה נורא אוהב בגלה. מחבר שלך, מיכאל. זה כל כך יפה מצידו שהוא שלח לי את כל הבגלה הזה. זה באמת יפה מצידו. אתה רואה, ועכשיו אתה מצטער על מה שעשית קודם? כן. וגם את מצטערת? אני, על מה יש לי להצטער? בטוח יש לך על משהו להצטער. לכל אחד יש על משהו להצטער. אז אני באמת אחשוב על זה. גם אני אחשוב על זה. היי, רוני! מה? תראי, מיכאל מתחת לשולחן. מיכאל? מה? ברוך, עוד פעם. סתם שיגעתי אותך, וסתם שיגעתי אותך.